בוקר טוב לכולם. בוקר טוב. בואו נשתה קפה דחוף. בואו נכין קפה. ירה. קפית קפה שמאורזות. שתי שקיות סוכרזי. מים חמים. קודם לחצי אחרי לעמוד. ימי. חי. וואו, זה בא לי בול. וואו, בואו נשתה קפה. בוקר טוב לכולם. אימא לזה עייפות. בוקר טוב לכולם, מעניינים, מה נשמע, איך אתם? אחלה, אז ככה, שעה מאוד מוקדמת בבוקר. יש לי אימון כוח עם ויקטור, אז מה שנעשה, אני אשתה קפה, אתאפס על חיי, אשים בגדי אימון, וניפגש באוטו, ואז אני אתחיל לחפור. ממש בקור, אימא. גוד מורנינג. בוא נעין פופקק על הבוקר. טוב, חברים, בוקר טוב לכולם. שימו לב מה יש לנו היום, כי זה יום משגע. אז ככה. קודם כל, נתחיל עם זה שיש לי אימון כוח. האמת שלא הייתי כל השבוע באימון כוח. בדרך כלל אני שני וחמישי, ולא הייתי כל השבוע, מכיוון שלא הרגשתי טוב. אני התחלתי את שנת 2024, קצת חלש. אני חושבת שעכשיו אני לא 100, אני 99%. התחלתי את שנת 2024 בכזה מצב חולשתי כזה. פשוט הרגשתי שאני לא מצליחה להחזיק את עצמי, ולא צילמתי ולוגים. אנחנו כבר ברביעי לראשון, וזה הוולוג הראשון לשנת 2024. זאת תהיה הכותרת שלו. בא לי לדבר על זה שכאילו פשוט, בגלל שזה הוולוג הראשון לשנת 2024, אני מרגישה שזה הזמן להגיד, שפשוט מעניין אותי, אני יודעת איך התחלתי את השנה. מעניין אותי איך היא תסתיים. כאילו באמת, אני מציבה לעצמי המון יעדים, המון מטרות, המון חלומות, ואני עובדת קשה כדי להגשים אותם. פשוט בא לי בעזרת השם, שזאת תהיה השנה שלי, אני אעשה את כל מה שחלמתי לעשות. אני רוצה בוולוג הזה לעשות לי, קצת מעתיקה מאחותי אינס, אבל אין ברירה. אני רוצה לעשות לי לוח מטרות. היא עשתה את זה בוולוג שלה, ראיתי את זה ונגנבתי. אז תלכו תראו את הוולוג שלה. כל הגולז שלי ל-2024, כמובן שאנחנו נשב על זה ביחד, נכתוב, נעשה, נדפיס תמונות, נדביק בליד, זה לוח חיפה שיש. יהיה לי מול העיניים כל יום בבוקר, שאני אסתכל על זה ואני אראה את המטרות שלי בחיים, ואני אראה וזה יכוון אותי ואני אתפלל לזה ואני אעשה את זה, ובעזרת השם זה יקרה. אני מאוד מאמינה בעצמי, אני חייבת להגיד לכם, אני בת 22, אני צעירה, אבל יש לי מטרות מאוד מאוד גבוהות, יש לי חזון מאוד גבוה, יש לי קצת אופי של סקנה. לפני יומיים הייתי במסעדה עם אחיות שלי, שזה לא צולם, וישבתי במסעדה ודיברתי עם מישהי בת 23, היא עבדה במסעדה, ואמרתי לה כאילו, את לומדת, מה את עושה בחיים, מה המטרות שלך, וזה לי כאילו, רגע, מה את אימא שלי? אבל זה לא דבר רע, אני חושבת שזה הזמן ליהנות מהגיל. אני פשוט, האופי שלי, חלק מהנאות שלי בחיים זה העבודה, זה לעשות דברים שאני אוהבת בבית, אני פחות בן אדם שאוהב לצאת למסיבות, אני יוצאת לפעמים לשבת עם חברים וזה, אבל זה כאילו לא, אני מבחינתי ליהנות זה לראות כדורגל בבית, או לראות סרט בבית, או גם לראות סרט בקולנוע, אבל כאילו, אני מאוד ביתית, ותנו לי לצאת רק עם טרנינג. ואני זוכרת ששנת 2023 אני התחלתי ואמרתי שאני רוצה לקחת על עצמי להתלבש יותר יפה ולהתגנדר וזה וזה, ואז עם המלחמה זה קצת, זה לא קצת, זה פשוט ירד בום אחד גדול. וגם חורף, אז כאילו חורף אין לי בעיה ללבוש טרנינג, העיקר שיהיה לי חם. כאילו אתם מבינים, מי רוצה להתלבש יפה ושיהיה לו קר בחורף? למה שאני אסבול? בקיץ זה משהו אחר, אבל בחורף, למרות שבחורף יש את הבגדים הכי יפים. אבל אז עכשיו נגיע לאימון, אימון כוח ראשון לשנת 2024. וגם היום בוולוג אני עושה שפתיים. אני ממש מתרגשת, אני פעם קודמת נורא התאכזבתי, אבל אני מאוד מעריכה את הדוקטור שהוא לא עשה לי וחיכה שהכל יימס. והאמת שלא ככה, גם אותי נסיתי לפרסונה, גם רוצה להעמיד שפתיים לעשות חדש. בקיצר, נפגש באימון. בוקר אור, הגעתי לאימון, בואו נתחיל. חייבת לציין ששמתי סט ספורט מאוד יפה. ויקטור חושב שהוא בקיץ, חי בסרט. היי חברים, אני סיימתי את האימון. בואנה, איזה אימון טוב זה היה. שעה וחצי. בזמן האחרון לא אוהב להחזיק אותי פה שעה וחצי, אבל אגיד לכם, היום שני לא הייתי פה. הרגיש לי שהיה לי חסר, יו. היה לי כל כך חסר האימון כוח, ונשבעת לכם. רבע. בקיצור, יש משהו באימון כוח, לא יודעת להסביר, גם האווירה שלי ושל ויקטור, הצחוקים, האימון, זה כיף, אני מרגישה חיה. בקיצר, עשינו אימון כוח, עכשיו נאכל ארוחת בוקר, ונתחיל את היום שלנו. הלו! חברים וחברות, הגעתי הביתה ועכשיו אנחנו נשתה כוס מים וחיים. מה שיקרה עכשיו זה דבר כזה, אני מכינה לי ארוחת בוקר, לחם, גואקמולי, ביצת עין, ירקות, ונשב לאכול, יש לי מלא דברים לעשות. Let's do it!
נראה לי שיש בעיה. גואקמולי היה במקרר והוא לא רך. בואו נפתח אותו רגע. תקשיבו לי טוב, אני בקשתי עם אח שלי דבר אחד, לשים את הצלחת שלו במדיח. בואו תראו. זאת אני מסדרת יפה וזהו. וזהו, וזהו. למה אתה לא יכול לשים במדיח, שי? אוף, רק שאני לא פותחת כי הוא הורסת אותו כפר עליו. אורח. טוב חברים, ארוחת בוקר שלי מוכנה, חתכתי את הירקות בצורה הכי מכוערת שיש, כי אין לי זמן. בון אפטיט, אני נראית ממש יפה היום. מי שעוד לא ניסה את הסנדוויץ' הזה, מפסיד. טוב חברים, אני אסיים לאכול ונמשיך לתחנה הבאה. והיום, ארוחת צהריים בחסות אינס ברנס, בוא נראה מה הביא לנו כאן. היא עשתה לנו סלמון עם כרוב ניצנים, פעם ראשונה אני תמיד כרוב ניצנים, את יודעת את זה? לא טעמתי בחיים. וואו, אוי, וואו. היא מוזגת אפילו? אוהה. היא עשתה אפילו סלט ירקות. היא עשתה רוטב של מקדונלדס, אבל עם מה את אוכלת את זה? והיא הכינה בורגול! גם יובל פה בטלפון איתנו. יובל תגיד שלום לבלוג. טוב חבר'ה, אז אני מראה לכם את האוכל, שתקי רגע. זה האוכל שהכנתי. כרוב ניצנים, הוא לא יצא קריספי כמו שרציתי, אבל הוא כמו תפוחי אדמה כזה. מדלגות לא הבאת. מים, בורגול עם בצל, סלמון בטיבול, והכנתי את הרוטב רויאל של מקדונלדס לטבול, וסלט. יאללה בתיאבון, ביי. בואי, ביי ביי. תיאבון לכולנו. לבורגול אין מלח, אין מלח. למה זה קורה לי? אה, בואי נסרים. בוא נפתיק. אוי, בורגול, כמו שאני מכירה, פשוט כמו קוסקוס. מה טעים? הוא הרבה יותר מסביע מאורל. אתה רוצה לקרוא את הרוטב? מקור? הרוטב טעים. טעים. בוא'נה, איפה קנית את הכרוב הזה? סופר, כפור. די, טעים. מה זה לא? בסדר, תיקח טעים. כי את צריכה לקרוא את הרול, זה טעמים. אולי קודם תכין לי צהריים. יאללה. תתחיל. מה שקרה עכשיו? עכשיו הולכים לעשות? פתיים! אני מתרגשת לעשות סוף סוף שפתיים! יצחתי אפילו שיניים כי הרגשתי שיש לי ריח של כרוב ניצנים. וואי, איזה מעייף היום הזה. אבל זה יום מעייף כיף. מה היה לך כיף פה? הייתי איתך הרבה. הספקתי לעזור לאבא כמו שרציתי לעזור לו. בוא נספר להם שאנחנו תמיד כאילו מסתדרות. וואי. אף אחד לא יודע את זה באמת. אני אסביר לך מה, האמת שהרבה שאלו אותי בגלל הטיקטוקים שאני מעלה עלייך. פעם לא סיפרנו באמת מה טיב היחסים בינינו. כולם רואים שאנחנו כאילו חברות הכי טובות. לא, היה תקופה שהיינו חברות הכי טובות. ואז אני הכרתי מישהו והתרחקתי מהמשפחה. לא בכוונה, לא כי הוא גרם לי להתרחק מהמשפחה. אני פשוט הייתי נורא מרוכזת בו ולא בעצמי. אנחנו טוטליות בקשרים. נכון. אנג'לה כרגע מצליחה יותר לשלב את זה ממני, אבל היה תקופה שפשוט לא הצלחתי. ואז כזה נגמר. הבנתי שאני צריכה יותר לייחס לעצמי חשיבות ולמשפחה שלי חשיבות. אחותה. ואנחנו מנסות לשקם את הקשר כמה שאפשר. לא, אבל כאילו רציתי להגיד, הרבה פעמים אנחנו לא מסתדרות פשוט. כי אנחנו עצבניות כל הזמן. גם עצבניות וגם כאילו אני מרגישה שאנחנו מאוד דומות, אבל מאוד שונות. כאילו אנחנו לא מבינות אחת השנייה כמו שצריך לפעמים. וגם לינס יש קריזות של החיים. קיצר, אז נגיע עכשיו לפרסונה, ואני אעשה שפתיים. הנה סתם לי לשפתיים, מתחלף. רגע, יש לך מים באוטו? אני אשתה כדור בלי מים. באמת היא משקר כאבים. זה לא יעזור לך. אני חושבת שזה יעזור, אם אני עכשיו פסיכולוגי שזה יעזור. איזה משקר זה? איש המחזור. סתם שותה דבר כזה. אני לא. דוקטור, אחותי לקחה כדור נגד כאבי מחזור. תקל עליו במסך? קודם כל, כשלוקחים כדורים בזמן הטיפול, לפני הטיפול, זה יכול להקל על ה... בכלל על הטיפול. אבל זה לא יקל עליה. עכשיו תורי! תגידו שאלות, תגידו. אין על חיילות בצהל, אין, אין. זוכרת שהייתי חיילת, סבלתי כל רגע. ביי, תודה רבה. ביי, בננות. ביי. אנג'ה, כמה את שמה יד זוכה? הכל עדו שפתיים! דוקטור, הפעם עושים שפתיים באמת? כי את יודעת דוקטור שהיא מצאה עם חוארת המנצי. יואו, סוף סוף אני עושה שפתיים טוב, אני מתרגשת באלוהים. מה ישראל, אני סומכת עליך, וואי, סוף סוף יהיה לי שפתיים. אמרתי מרמל מצד ימין, שלוש, שתיים, כאילו. זהו, סיימתי? וואו. מה? לא יודעת, לא עושה. כן? יואו, אני בן אדם יפה. זהו, וואו, זה כבר לא נהיה. זהו, עשינו את זה חברים, אני עשיתי שפתיים ואינס עשתה מסע ו... יאללה חברים, בואו לאוטו. הלו! I'm back! אבל זה נפוח עכשיו שתדעו, זה לא יהיה ככה. חזרו לשפתיים. ככה, עזרתי מפרסונה, דפקתי שטיף ובאתי כבר ללכת לישון כי אני שבורה גמורה מהעייפות, אבל אנחנו יוצאים, אני יובל וחברים. אז יאללה! חברים, אנחנו אוכלים, יובל תן ביס, וואו, מפתה. חיים. בואו, איזו מצלמה איכותית. איך הטרובית שלהם בפה שלהם? לכם? שבי, יופי, תודה. היי לכולם, אני בעצם אנג'ל מעתיד, מה זה אומר? אני מצלמת את זה כמה ימים אחרי, כי לא הספקתי לעשות את החלק הזה, ובא לי נורא שזה ייכנס לבלוג הראשון של שנת 2024. זה הבלוג הראשון של שנת 2024, נכון דייזי? אז מי זו דייזי ואיך היא הגיעה לפה? את זה תגלו בפרקים הבאים, כי זה כבר צולם. אבל דייזי שלנו היא פה, היא תהיה איתנו כאן בעזרת השם הרבה זמן. אוי, וזה הדבר הכי יפה שיש! נורא נורא רציתי שייכנס לבלוג, הבורד ויז'ן שאמרתי לכם, ולא הספקתי לצלם. אז ככה, בשביל הבורד ויז'ן,
צריך קודם כל את הוויז'ן שלנו לשנת 2024. הבאתי לכאן יומן, אנחנו נרשום את הוויז'ן שלנו. כל מה שאני מאחלת לעצמי לשנת 2024. קודם כל שנת 2024 פה, והיא התחילה מדהים, יש לי כאן את דייזי איתי, ואתם לא מבינים כמה אורי מכניסה לבית. מה אני מאחלת לעצמי לשנת 2024, אוקיי? דבר ראשון שאני מאחלת לעצמי, אני אתחיל עם זה שאני עוד פחות מחודש הולכת להתחיל ללמוד פילאטיס, ואני כן רואה את עצמי פותחת בעזרת השם יום אחד מקום, אז בא לי שבבורד ויז'ן שלי יהיה את הפילאטיס, שזה יהיה לי כל יום מול העיניים. אני עברתי דרך מאוד קשה ומורכבת בתחום של הספורט ובתחום של התזונה, גם מבחינת האהבה לספורט, פעם לא הייתי ככה. גיל 18, 19, 20, 21 לא אהבתי את הספורט עדיין, זה כאילו אני עוד לא הייתי שם. בקורונה התאמנתי בכוח, עשיתי את התהליך בכוח, האהבה הזאת לא הייתה, זה לא קרה. בא לי להצליח להעביר לבנות גם מקרוב, לא רק מהיוטיוב, איך אפשר באמת לאהוב את הדרך, איך באמת אפשר ליהנות מהאימונים. אני היום מכורה, אני היום לא יכולה להתחיל את היום בלי אימון בבוקר, קשה לי. אני נהנית, כל כך אוהבת את זה, כאילו בנשמה שלי זה בוער בי. אז כאילו אני אומרת לעצמי, איך אני לא אפתח מקום? ואולי אני אראה אתכם במקום שלי ותבואו להתאמן, הלוואי בעזרת השם. חלום. בעזרת השם, המטרה השנייה שלי לשנת 2024, להיות מאורסת. רינג און מיי פינגר, אדון יובל החמוד, השעון שלך מתקתק עד סוף שנת 2024, אם לא תהיה לי טבעת על היד. וואו וואו. 3. אפייה. האמת היא שאני חושבת שבמלחמה גיליתי על עצמי שאני נורא אוהבת לאפות ולבשל. אני פשוט מפעם לפעם משתפרת. כמובן שהתחלתי מחרה לגרוע ומגרוע לטוב, ובעזרת השם מטוב למצוין. אני כל כך נהנית באפייה, כל כך נהנית בבישול, מרגיש לי שזה מוציא ממני כל כך הרבה דברים שלא הכרתי על עצמי. נשבעת לכם, אני לא הכרתי על עצמי. אני לא ידעתי שאני טובה, אני לא ידעתי שיש לי את זה. לא ידעתי שאני שף, אומנם חשבתי כל החיים שאני שף, אבל היום אני יודעת שאני שף. כיף לי לאתגר את עצמי, כיף לי לאפות, זה כאילו מוציא ממני משהו אחר. אז נשים תמונות של אפייה. 4. מה עוד? בית. בעזרת השם, אני ויובל נמצא את הדירה שלנו, ונגור ביחד, ונתחיל את החיים שלנו. האמת שחלום שלי זה גם גור כלב, למרות שיש לי את בילי, ועכשיו גם דייזי פה, ויש לי גם את שולי וטובי, האלמו שלי. אבל הייתי רוצה איזה גור. האמת שחלום שלי זה פודל טוי, אבל הוא יקר, הוא שלוק-לוק. ויובל ואני מעדיפים לאמץ, אבל אלוהים גדול. אולי יום אחד יהיה לי פודל טוי, בעזרת השם, בית כמו שאני רוצה, לעצב אותו כמו שאני אוהבת. אני רוצה את הבית הכי מושלם שיש. אני אכנס לבית ואני ארגיש, יואו, אני בבית. 5. נרשום הופעה, ואני אגיד שהלוואי שבשנת 2024 המוזיקה שלי תצליח. אני יודעת שעדיין לא מכירים אותי יותר מדי במוזיקה, אבל אני חושבת שאני יוצרת מדהימה, שאני כותבת מדהים, ואני גם שרה לא רע, ואני חושבת שמגיע לי, ואני עובדת קשה, ובעזרת השם אלוהים יפתח לי את הדלת. אז אנחנו נעשה 6, וגם נשים תמונה של דלת פתוחה. אני כל שנה אומרת שזאת השנה שלי, וחד משמעית, בכל השנה היא השנה שלי בפן כזה או אחר. שנת 2023 הייתה השנה שלי במהפך, לא רק באיך שאני נראית, בראש, בסוויץ' שעשיתי בעצם. אני לא סובלת יותר, אני נהנית, ההרגלים שלי השתנו לטובה, אני בן אדם אחר, מרגישה שמשנה לשנה אני באמת עוברת תהליך, ושזה באמת השנה שלי. אבל שנת 2024 אני רוצה שזאת תהיה השנה שלי במקצוע שלי. אני חושבת שמגיל 15 עד גיל 20 עברתי המון, הגשמתי מלא חלומות, הופעתי במלא מקומות, זה היה מטורף שזה נעצר לי באיזשהו מקום, שהכל כזה ירד, וזה בסדר, זה נורמלי, זה שגרתי, לא תמיד צריך להיות בטופ, הכל בסדר, אבל בא לי שבשנת 2024 אני אהיה בטופ. אז אני שמה תמונה של הופעה ודלת פתוחה. אז יש לנו פילאטיס, מאורסת, אפייה, בית, הופעה ודלת פתוחה. זהו, יש לי 6 בקשות, אני לא אעוף על עצמי, 6 וזהו. אז קודם כל אני אתפלל שזה יקרה, אני בן אדם מאוד מאמין, ואני חושבת שברגע שאני מדברת לבורא עולם ומבקשת, מבקשת, מבקשת, בסוף הוא ייתן לי. וגם כמובן ברגע שאני אראה את המטרה הזאת כל יום מול העיניים, אני אקום בבוקר ואראה מה אני רוצה, זה מה שיהיה. אני עכשיו אשב, אחפש תמונות גם בפינטרס של דברים שאני רוצה, וגם תמונות שלי, ואחבר את זה ביחד, ואני אלך להדפיס את התמונות, וניפגש שוב פה, בערך אני אקח לי שעה חיים שלי בלב, ניפגש. דייזי, את נשארת במיטה? מה שאת רוצה, כאילו, מה ששלי שלך. ביי. לא זז, לא זז. וואלה, דור. היי. טוב חברים, אני חזרתי. קניתי לוח, שמתי מסגרת חומה, כי החדר שלי בצבע בייג'. הפסתי תמונות. מספריים גנבתי מהחדר, זה נראה לי מספריים של ספר ודבק. אז אני רוצה לראות לכם את התמונות שאני בחרתי וכזה להסביר בקטנטנה. נתחיל מהתמונה הראשונה. ככה, זאת התמונה הראשונה, תמונת פילאטיס. זה כזה, מה זה, זה כתב, לא יודעת, הוא לא ברור, אבל יפה תמונה מפינטרס. והדפסתי עוד שתי תמונות של מקום של פילאטיס, שבעזרת השם ככה הייתי רוצה שזה ייראה. אבל רגע, מה זה בעצם? זה נראה לי לא קשור לפילאטיס. וגם הדפסתי פילאטיס מכשירים, כי אני מכוונת גם ללמוד מכשירים, אז בעזרת השם זה גם יקרה. איזה מקום מהמם. זה יפה, דייזי, מה עשית בלילה? תמונה נוספת של פילאטיס, שבעזרת השם ככה הרבה בנות תהיה לי, והנה אני המדריכה פה.
זאת אני. איזה יפה זה. והדפסתי תמונות שלי, תראו איזה יופי, גם בקנגו וגם כאן, זה אחרי פילאטיס שעשיתי. זה תמונות שלי תזכורת לאיזה כיף זה להיות בריאה ומאושרת, וכמה עבדתי קשה, וכמה זה שווה לעבוד קשה, באמת. עבודה קשה משתלמת. ועכשיו לקו של האפייה שלנו. תראו איזה תמונה יפה מצאתי. בעזרת השם בבית שלי ככה זה ייראה. אני מכוונת שזה ייראה אסתטי, ושאני אהיה בן אדם נקי סוף סוף בעזרת השם, שאני יפה כל הזמן ויבשל. וגם הדפסתי את השתי תמונות האלה. אני חושבת שאלה הדברים הכי יפים שיפיתי לשנת 2023, שבעזרת השם בשנת 2024 יהיה עוד יותר יפה, אבל נכון שזה מושלם. מה אני אכוון לפה יהיה יותר אור? זו תמונה של הפרנד שעשיתי, אוקיי? וזו תמונה של טבעת שאני רוצה. גם יובל ישן פה כל יום יראה את הטבעת, בדיוק זאת הטבעת שאני רוצה. ואלה האצבעות שלי, וככה זה אמור להתחבר. זו תמונה של הופעה. סתם לקחתי תמונה של הופעה, אבל הלוואי ואנשים ייהנו מהמוזיקה שלי כמו שהם נהנים בתמונה כאן. וזו תמונה של דלת, גם של בית שהיא נורא יפה, אבל גם הלוואי ואלוהים יפתח לי את הדלת שאני כל כך רוצה ומתפללת אליה. זו תמונה שלי ושל יובל, אני אשים אותה ליד הטבעת. זו תמונה של אמא שלי שנורא רציתי להכניס. אני אוהבת אותה ומעריכה אותה, ואני חושבת שהיא לפעמים לא יודעת כמה אני אוהבת ומעריכה אותה. אז היה לי חשוב שהיא תהיה בלוח. זו תמונה של בילי הכלבה שלי, שמאז שהבאתי דייזי אז בילי נורא מקנה, והיא פחות מתייחסת אליי, אז הדפסתי תמונה שלה שהיא תדע שאני אוהבת אותה ושיש לה מקום בלב שלי וגם בוויז'ן בורד שלי. והדפסתי כאן תמונות של הבית, בעזרת השם איך שאני רוצה שהוא ייראה, תראו. הלוואי והוא ככה ייראה, כאילו בעזרת השם אמן. תראו את הרצפה הזאת, רצפת החלומות שלי. תמונה אחרונה, תדמיינו שזאת אני, ובא לי פשוט להיות על גג העולם ולהרגיש שבסוף שנת 2024 אני אעשה את זה ואני אגיד הצלחתי. הגעתי לכל המטרות שלי ועשיתי את זה. זהו, אז אלה כל התמונות, ועכשיו אנחנו נסדר את זה על הלוח, נגזור, נעשה את זה מסודר ונדביק. אוקיי, עושים את זה? אוקיי, וואו. זה זכוכית פה. וואו, איך ייכנס לי כל התמונות? זה צריך להיות קטן יותר. איך אני עושה את זה? אני רוצה לגזור את הדברים לפי צורות. אז את הפילאטיס, בגלל שהוא בעיגול, אני פשוט אחתוך את העיגול לפי העיגול. אני אוהבת יצירה, שתדעו. אוהה, לגזור זה קשה. הבורד ויז'ן שלי יהיה נדר. אומייגאד, אני חותכת לעצמי את הצבא. תראו, זה צריך עמוד. להטיס מכשירים. אוקיי, אני צריכה להתחיל לעבוד, חברים. אומייגאד, זה מתפזר, רק שלא יתפזר. זה יהיה שולחן העבודה. הנה הדבק, אוקיי. Let's do it. נפתח את הדבק. איך פותחים את הדבק? רגע, זה פתוח. זה סגור. אבל איך פותחים? נו, באמת, אני עם ציפורניים. עכשיו גם כן. לא, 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 לא לתמונות, לא לתמונות. לא, נו. בבקשה לא, בבקשה לא, בבקשה לא. הכל דבק, הכל דבק, הכל דבק. רואים קורות הקלות טכניות בחיים. טוב חברים, בעקבות מה שקרה, נראה לי שהכי נכון זה לעבור לשולחן. טוב חברים, החדר שלי קצת מבולגן, אבל עברנו לפה, ובעזרת השם פה לא יקרו תקלות. ככה הלוח נראה, זה נראה הכי פינטרסט שיש. עכשיו אני אדביק, ואז נעבור להמשך של הלוח, כזה תוספות מעל. הופעה. מי שלא יודעת, התחלתי בטיקטוק, אתגר של 30 יום חיתום. מתחצבים עם אג'ל 30 יום, וזה בעצם אתגר כדי לתת מוטיבציה לכולן, לעשות שינוי עם עצמן. ואם בא לכם להצטרף, אז בטיקטוק. יאללה, קדימה, תמונה אחרונה. יו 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 יו, איזה יפה. רגע, תן לזה להתייבש ונשים את זה במסגרת ונתלה. אימא, נשבעת שיצא לי מושלם. אז יש לי את זה, עשינו את הוויז'ן בורד, תכף נתלה, זה יתייבש, נחזור לתלות, ניפגש. טוב חברים, אז השעה כבר מאוחרת, השעה 12 בלילה. שימו לב לוויז'ן בורד שלי, יו, אני מאולפת ממנו, אני מאולפת. רק המחשבה לחשוב ולהסתכל על זה כל בוקר, אני מאולפת. נראה לי נתלה את זה ככה, בלי מסגרת, אולי להדביק עם דבק דוט. וזהו חברים, אני שבורה מעייפות. אתם לא מבינים כמה רציתי לעשות את הוויז'ן בורד הזה, ובגלל שלא יצא לי ביום ראשון של 2024, כל פעם זה נדחה. ולא אכלתי להשתים את הוולוג, וזה היה כזה אוף, למה? אבל הכל קורה לטובה, וכל הקווה לטובה. אני חושבת שזה לא יכול לצאת טוב יותר. וזהו, אני נורא מקווה שנהניתם בוולוג. אני אלך לשטוף פנים ואלך לישון. אל תשכחו לעשות לייק, תגובה, להירשם לערוץ. ובעזרת השם ששנת 2024 תהיה שנה אזרחית טובה, שנה של הגשמת חלומות, שנה של דלתות פתוחות. ותודה רבה שצפיתם, אני הכי מעריכה את זה בעולם. להביא ביי.